אוקיי, אז שלום לכולם, אני אופק ליבוביץ' ואנחנו בעוד סרטון חדש. היום אני אראה לכם איך מכינים קהות. זה ממש כיף, אפשר לעשות את זה לכל המשפחה, אפשר לעשות את זה גם בבתי ספר, בכל מיני ימי הולדת, וזה ממש חוויה. אז אני אראה לכם וגם אסביר לכם על זה, אז אני אראה לכם איך מכינים אותה. פתיח מתחילים. אוקיי, אז אנחנו נכנסים לגוגל, ואנחנו כותבים קהות להכנה. אוקיי? קהות להכנה, לא קהות רגילה, קהות להכנה. עכשיו זה מכין לנו את זה, ועכשיו זה מראה לנו את זה. לכאן, לדבר הראשון הזה, אני גם אראה לכם, לא נכנסים. לזה אנחנו לא נכנסים. אם אתם רואים כזה, לא להיכנס לזה, זה להיכנס לתוך קהות. אתם צריכים להיכנס לשני. לזה. אוקיי, אז אנחנו נכנסים לזה. אוקיי, ונכנסנו לאתר של הקהות. עכשיו יש לכם פה, כאן, זה להירשם לזה, כתוב להירשם בחינם, וכאן זה להיכנס אם יש לכם. יש לי, אבל אני אכנס יחד איתכם. אז אנחנו לוקחים על סיגן אפ. אוקיי, זה מתאים. מראה את זה, לרשום, כתוב מה שאתם רוצים. אוקיי, עכשיו זה מה שזה מראה. פה אני יכול לבחור איזה סוג משפחה, איזה סוג חשבון אני רוצה. יש על משפחה וחברים, או ספורט, מורה, או זה משהו שמקצועי. אני אעשה משפחה וחברים, אני לא עושה על משהו לספורט, אני לא מורה, ואני גם לא עושה משהו מקצועי. אני משפחה וחברים. אוקיי, ואז כאן זה מראה לנו, בואו תראו. עם מי אני אשחק? עם התלמידים זה הראשון? לא. עם הקולגטור, לקוחות? לא. אני אכתוב עם החברים במשפחה שלי. עכשיו זה מראה לנו לכתוב חודש וזה. אז אנחנו נבחר, דקה, אני אסיים. עכשיו עשיתי את זה. עכשיו מבקשים ממנו לכתוב את השם שאנחנו רוצים שיהיה למשתמש. אז נגיד אני אכתוב אופק, עברית. אופק, אני סתם אכתוב איזה שם, 975. נראה אם כבר יש משהו כזה או לא. סתם קראתי לעצמי באיזה שם. אוקיי. ואז זה מראה לנו להיכנס איך אנחנו רוצים עם אימייל, עם חשבון גוגל, עם חשבון מייקרוסופט, עם חשבון אפל, עם חשבון קלאובר או עם סיגנון. אני אכנס יחד עם חשבון גוגל, אז אני אכנס ואז אני אראה לכם מה זה עושה לי. אוקיי, אז אני התחברתי. עכשיו אני אחכה. אוקיי, זה מראה את המסך הזה, אחר כך אנחנו לוחצים על החץ. אני אראה לכם, החץ הזה. אנחנו לוחצים עליו. ואז על החץ. ואז על זה. כאילו אותו הדבר. עכשיו זה טוען. לוחצים פעמיים על שתי החצים. כאן או כאן. עכשיו עשיתי את המסך הזה שרצתי פעם אחת ואז לחצתי עוד פעם. נחכה. אוקיי, וכאן אנחנו אותו מסך, אנחנו לוחצים על להתחבר, כי יצרנו חשבון. לוחצים על להתחבר. אוקיי. אוקיי, ואז זה יעביר אתכם למסך הזה.
זהו, אתם נכנסתם, וכדי ליצור מצגות, אתם לוחצים פה. כאן, לא מצגות, קהות. ואז אתם לוחצים כאן ויוצרים. אוקיי, אז זהו, נגמר הסרטון, אני מקווה שנהנתם, ובסרטון הבא שאנחנו נעשה על קהות, אני אסביר לכם איך מכינים קהות, ומה טוב, ואיך מכינים, והכל, הכל, הכל, הכל. אז נתראה בסרטון הבא, ביי!